אוקיי, אנחנו באבן העזר, סימן חזיין, סעיף ה. יש מי שאומר שאם כשנתן לה הכסף אמר לה הריני נותנו לך בתורת קידושים, אבי כי אומר לי, זה למדן, זה חתן למדן, הוא אומר, הרי אני נותן לך את הכסף הזה, אתה בגזו בתורת קידושים. הוא לא רוצה להגיד הרי כמו כולם, הוא אומר בתורת קידושים. אבי אומר לי, הוא לא אומר לי, מה זה תורת קידושים? אולי זה תורת קידושים בשביל רובן ובשביל שמעון. אז אומר אחם, בתורת קידושים אבי אומר לי, כן, משפט לשון זה משמע דאבי קידושים גמורים. אבל נותנו לך, הריני נותנו לך. מה זה לטוב? סן הבחנה. לא, אני אעשה לך זה. שכחתי. אני עמוס, אני נותן שיעור כל הזמן. מזל טוב רמי, מזל טוב. אז אני אעשה לך את זה עכשיו, לפני מנחה. הרי נותנו לך חוץ מאוד רפואי, יהיה לי פזיונות. כן, קידושים אבי כי אומר לי, כן, משפט לשון זה משמע דאבי קידושים גמורים, אבל המעיין בריבש בגוף התשובה ירד אלו אבי רק סופק קידושים. הוא חושב רבה, אני מבין. הוא לא אומר לי, הוא אומר לך, הרי נותנו לך בתורת קידושים. אבל לך, זה לא הבעיה. הבעיה זה הוא. לא יודעים למי הוא מתקדש, למי היא מתקדשת. אולי היא מתקדשת למיטרן. איך אנחנו יודעים שזה הוא? בזמן שהוא, מה היה הסעיף הקודם? אמר לה, הרי את מקודשת, ולא אמר לי, זה היה בעיה. אז גם פה אין לי. אז המחבר הביא את הריבש, או רצה לפסוק, שמה, זה משמע קידושים גמורים. אבל אומר אסמה, שמי שמסתכל בפנים, בריבש, זה רק סופג קידושים, זה לא קידושים אמיתיים. אבל למה המחבר עושה הבדל בין תורת קידושים להרני... זה השאלה. גם בזמן שאומר בתורת קידושים, זה מראה יותר... זה מראה יותר אז... לא יודע, מה השפה? תגיד שפה? אני לא יודע, צריך לחשוב. למה בתורת קידושים זה יותר מאחת מקודשת? לפי המחבר. לא יודע, אולי בגלל שבית הרי מי שאומר אומר לה הרי נותן לך בתורת קידושים. יש יותר פה דיבור של מעשה הגיב יוף אותו הגיבר פה, הרי את מקודשת. מה זאת אומרת? הרי מה זה סטייטמנט? בלי לי, מה הבעיה? בלי לי. לא, למה זה יותר טוב להגיד? לפי, זה מחלוק על הספור, אומר זה אותו דבר. הריני נותן לך בתורת קידושים. הריני. אני נותן לך. גם פה הוא אומר, כן. אולי הריני בגלל הריני. אבל הוא לא אומר לי, הוא לא אומר מקודשת. אוקיי, אתה אולי הוא צודק, בגלל שכתוב הריני. הוא אומר הריני. טוב. הריני זה אני? כן, אבל הריני נותן, האי הוא על הנותן, הוא לא על הקודשים. אבל הוא צודק, אולי זה הבדל. פה הוא לא אומר ריני בכלל. פה לא אומר לי בכלל, כן, כן. אומר הרבו, וצריך שיאמר לה לשון מוכחת, להביא, כגון שאומר, הרי הם קידושים או קידושים יהיו, אבל אמר, אין קידושים לחוד, אין כלום. אוקיי. מה? אם הוא אומר, הם קידושים. הרי קידושים, זה שום דבר. הוא צריך שזה מוכחת שהוא נותן לה איזה בתורת קידושים. אז כמו מה? כמו הרי אני נותן לך את בתורת קידושים. זה בנם הרי קידושים. אבל אם הוא אומר הרי קידושים, זה לא מספיק. אומר ו. אמר לה... כן. But nobody do that. It's a very theoretical case. You already saw חתן סיין, הרי אני נותן לה בתורת קידושים. Okay, you have to know the halacha. Yeah, it could be someone could get mixed up, you know. Yeah. No, you're right. Like in French, a guy said, okay, that is for your wedding. And you give to her. What does that mean, that is for your wedding? Maybe you mean... gave out to a British guy. Exactly. Yeah. They don't understand each other. So he said, here, that is for... like a guy, when before he marry, he give a present... broom. A broom. Yeah. She was very... and he loved. Why you give me a broom? זה היה סימן, את צריכה לעבוד. הרי את בתורת קידושין.
אז אולי זה קידושים, לא קידושים, לא יודע מה. דווקא זה היה בחור טוב צדיק גדול, אלא מה שהוא עשה טעות. אוקיי, let's go. אמר לה... טוב שהיא יותר מדי צודקת. אמר לה, הריני אישך. הרי בעלך. הריני בעלך. הריני אישך. הריני ארוסך. אינו כלום. אם הוא לא אומר, הרי את אשתי, הוא אומר עליו, אני בעלך, אני... בגלל שהוא פה אומר עובדה, הוא לא עושה כיחה. זה הרי מעשי כאילו שהוא צריך לקדש אותה. He said, I am your husband. It's nothing. אתה צריך להגיד, את אשתי, את, אני לוקח אותך. אפילו את אשתי זה בעיה. זה מבינים, שאני בעלך. אבל לשון צריך לשון לקיחה. פה זה לשון עובדה. אתה אומר, אני... בעלך, בסדר, אבל מי אמר? לא, זה לא האמת, אתה עוד לא בעלך. כדי שתהיה בעלך, אתה צריך לעשות מעשי קידושים. מה זה קידושים? שהוא מראה שהוא לוקח אותה. איך הוא מראה מלוקח אותה? בלשון של לקיחה. הרי את לקוחתי, הרי את אשתי, הרי את מאורסת לי, הרי את מקודשת לי. זה מראה שיש פה מעשה קיחה. אבל אם הוא רק אומר, מברר עובדות, הרי אני בעלך, אני ארוסת, זה שום דבר, אין לו כלום. היא לא יכולה לבקש, אם אומרים שזה קנייה, אז היא לא יכולה לבקש גירושין. מה? היא לא יכולה להתגרש. היא יכולה להחליט, אני רוצה להתגרש. מה? יכולה? אומרים שאם זה קנייה, זה אומר שהוא שואל... מה, אתה מגרש? לא, בזמן רגיל, נשואים, היא רוצה להתגרש נגיד. מותר לחצות, אבל היא לא יכולה להתגרש, צריכה לקבל גר. היא לא יכולה. צריך לקבל גר. ואם הוא לא רוצה, אז הוא לא... זה בעיה. אז הבדין צריך להחליט. אבל זה לא קשור לנושא שלנו בכלל. מה, אתה קפצת לקידושין, לגיגיטין עכשיו. או, אחד שאומר, הריני אישך, הריני בעלך, זה שום דבר. כן? אפילו היו מדברים באותו עניין. אז כולם שואלים את הקושיה. אם היית לא מדבר בכלל, אם לא היית מדבר בכלל, זאת אומרת, היית... שותק והיית נותן את הכסף, עוסקים באותו עניין, היית מקודשת, כן? פתאום, בגלל שאמרת הכי לי בעלך, זה מקלקל, מה פתאום? You understand the question? לא. If you don't speak בכלל and you give the money, שזה מקודשת. אם עוסקים באותו עניין, לא, עוסקים באותו עניין זה לא סופק. אז אם עוסקים באותו עניין זה לא סופק. אפילו בשיקה היא מקודשת.